היום, אתר אינטרנט חשוב לעסק לא פחות מטלפון. האתר אינטרנט שלי הוא הכרטיס ביקור שלי, הפרצוף הרשמי שלי. בוא ותעלה אתר לעסק שלך. תוכל לקבל אתר אינטרנט ויחסון לשנה. כתובת דומיין, תמיכה והדרכה והכל בחינם. כל הלקוחות שלנו מגיעים אלינו מהאינטרנט. אתה הופך להיות חנות שכונתית של העולם. בוא, תתחיל כבר עכשיו.